שלום וברכה רבותיי, שלום וברכה. האמת היא שכתוב במקובלים שכשאדם נפטר לבית עולמו, בשעה שהוא נפטר, אז כל המעשים הטובים של כל חייו הם קוראים להוריד שפע גדול בעולם. בא בימים. ובאמת אני חושב ש... יש איזושהי התעוררות גדולה אצל כל הכלל בעקבות פטירתו של הצדיק והחסיד. עכשיו נדבר קצת על הרב אורי זוהר זצ"ל, שהוא זכה, זה פשוט פלא פלאים, לא יאומן כי יסופר. שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בדור שלנו לראות מושג שהובא בחז"ל בכמה מקומות על אנשים שהיו רחוקים. רבותינו אומרים בשבח של כמה תנאים ואמוראים שרבותינו מפליגים בשבחם, וזה נראה לנו כאילו מובן מאליו, אבל רבותינו אומרים לדוגמה על רבי שמעון בן לקיש. רבי שמעון בן לקיש היה אחד משני ראשי התלמוד הירושלמי, חברותא של רבי יוחנן, תלמיד חבר, שהוא היה מביא הרבה שמועות בש"ס מובא. אמר רבי שמעון בן לקיש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, זאת אומרת שהוא קיבל תורה גם מרשב"י. והוא היה כתוב בחז"ל, לכאורה בהתחלה, ממש בעייתי גדול. כתוב שכשהוא ראה את רבי יוחנן רוחץ על הנהר, הוא חשב זה אישה, הוא קפץ. מרחק גדול. זה לא היה מסתם ככה בדבר שפעם ראשונה קרה לו כזה דבר. סתם הדמילדה שהוא היה כפשוטו ראש השודדים. יש גמרא שמספרת שכשרבי עמי לימים, אחרי שריש לקיש נעשה מגדולי ישראל, כתוב שהיה שודדים שחטפו את רבי עמי. ורבי שמעון בן לקיש אמר, אני יוצא או להרוג או להרג או לסדר את העניין. זאת אומרת שהוא היה, וכשהוא הגיע כיבדו אותו השודדים שבזמנם. זאת אומרת, משמעות הדברים שבאמת זה היה לא פשוט. תכף נראה עוד דוגמאות בלידה בדברי רבותינו. אבל זה מראה לנו שכשהרמב״ם כתב שיש תשובה לכל דבר, זה לא היה בשביל לנחם מישהו. זה לא היה איזה מילים יפות בשביל לדעת שכמו בן סורר ומורה שלא היה ולא נברא. זה באמת, זה ככה, זה ממש ככה. זה ממש ככה כפשוטו. שאדם יכול לחזור בתשובה, אדם יכול לתקן את דרכיו, אדם יכול ללכת בדרך ישרה גם אם היה מה שהיה. לשון הרמב״ם בסוף פרק ג' הלכות תשובה, אפילו כפר בעיקר כל ימיו ובאחרונה שב, מקבלים אותו, הוא בני העולם הבא. אפילו כפר בעיקר כל ימיו, שזה הדבר הכי חמור. יש תשובה, התשובה היא מרוממת את האדם, וזה מאוד משמח לדעת שיש כזה דבר, וכל אחד במצב שלו, אז הרבה פעמים הוא חושב את המחשבות האלה, אני אין לי תקנה, אני מה יהיה איתי? אני כמה פעמים קיבלתי על עצמי להתחזק, כמה פעמים חשבתי שאני רוצה להיות טוב בדבר פלוני ובדבר אלמוני, אני מתייאש מנושא מסוים, בענייני קדושה, בענייני תפילה, מה יהיה? אני יכול לכוון בתפילה, אני יכול באמת לשמור את העיניים בקדושה, אני יכול לשמור את המחשבה, אני יכול לשבת וללמוד כמו שצריך, מה זה שייך? אבל הקדוש ברוך הוא בכוונה, אני מאמין שזה בכוונה, הקדוש ברוך הוא מראה לנו לידי דור או שתי דורות או אני לא יודע כמה, שיש איזה יהודי שהוא, הקדוש ברוך הוא אומר, הוא יתחיל מנקודה לא האפס, הרבה הרבה מתחת לאפס, והוא יראה לכם שגם אחד כזה יכול להיות צדיק וחסיד וישר ונאמן ולעלות בכל המעלות. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? כתוב בחז"ל, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, עמד ושתלן בכל דור. אז ראיתי באחד הספרים, למה כתוב עמד ושתלן? עמד וזרען. מה זה עמד ושתלן? אז אומרים שמה זה שתיל? שתיל זה כזה דבר ש...
אם הייתי זורע אותו פה, לא בטוח הוא היה צומח טוב. אין לו את התנאים להתחיל בתור זרע פה. יש פה תנאים גרועים, יש פה אוויר לא טוב, האדמה לא חזקה. אז מה אני עושה? אני לא הולך לאיזה מקום משובח, ששם יש אוויר צח ואדמה טובה, ושם הזרע נקלט יפה באדמה, והמים במינון, והאדמה ממש במינון נכון מצד הלחות שלה, ושם אני זורע את הזרע וצומח שתיל. אחרי שהוא נהיה כבר שתיל, שהוא יש לו איזה כוח, שהוא קיבל את הגדילה הראשונית, אני לוקח אותו עם האדמה ושותל אותו במקום הזה. אז מסבירים שיש דורות שאתה לא מבין איך בדור כזה, במצב כזה, בנתונים כאלה, צמח כזה דבר. אז הספרים אומרים שיש כזה דבר של קדוש ברוך הוא, את הנשמה הזאת, נשמה שיש לה כוחות אדירים, כי אין עמד ושתלה, אני שייכת בכלל למקומות אחרים. הקדוש ברוך הוא הביא אותה לדור שלנו כדי שכולם ילמדו ממנה. אתם לא כל כך גרועים כמו, נכון? כמו שהוא היה בהתחלה, והנה תראו אותו, תסתכלו עליו, תלמדו ממנו. וזה עמד ושתלה, ואין ספק שיש פה איזה דבר מעניין, באמת, ממש פלא פלאים. יהודי שהיה כל כך רחוק, והגיע לתכלית המעלות. שמעתי שפעם דיבר עם מרן הרב שטיינמן זצ"ל, והביאו אותו, את הרב אורי זוהר זצ"ל, הביאו אותו לרב שטיינמן, שיעסוק בזיכוי הרבים. והוא אמר לרב שטיינמן, אני לא רוצה, אני רוצה ללמוד. אז הוא אמר לו, אתה חייב, זה זיכוי הרבים. אז הוא אמר לו, רבי, אני רוצה להיות כמוך. אני רוצה להיות כמוך. אז הוא אמר לו, גם אני יוצא כשאין ברירה. אבל תראו איזה מושגים. רבי, אני רוצה להיות כמוך. זה פלא. תראה איפה היית, מה אתה רציני כאילו? מה, אתה מבין מה אתה מדבר? כן, הוא מבין טוב מה הוא מדבר. אני רוצה להיות כמוך. הוא זכה, אין ספק. אין ספק, אני חושב. אנחנו פשוט התרגלנו להיות עקורים. פשוט. התרגלנו שכאילו צדיק זה אחד שכאילו... כמו הסיפורים שראינו בספרים, שמגיל 7 הוא כבר ידע את התוספתה עם כל הפירושים. לא, זה לא נכון. צדיק זה אחד שלפי הנקודה שבה הוא נמצא, הוא עובד את השם בתכלית, הוא שווה, אומר הרמב״ם, בפרק אולי שישי או שביעי מהלכות תשובה, שכל אדם מישראל יכול להיות צדיק כמשה רבנו ורשע כירובע בנבט. הוא לא דיבר הרמב״ם דווקא באחד שנולד מגיל אפס, הוא ידע את הרמב״ם הזה. הרמב״ם לא התכוון לזה. הרמב״ם מתכוון כל אחד לפי מצבו, לפי מדרגתו, לפי גילו, לא משנה. אם אתה תעבוד את השם בכל כוחותיך, אתה תהיה נחשב בשמיים צדיק כמשה רבנו. לא שאתה תשיג כמשה רבנו, ככה כבר כתב רבי יוחנן וסרמן, אבל אתה תהיה חשוב בשמיים, יהיה לך שכר כמו משה רבנו. כי לפום צערה אגרה, הצער הוא לפי השכר. וזה דבר נפלא. אנחנו התרגלנו להקימות שאדם כזה הוא לא יכול להיות צדיק כמו גדולי הדור. וזה לא נכון. רבותינו אומרים לנו שזה לא נכון, נקודה. אדם כזה הוא חשוב, כמו שכתוב על רבי עקיבא, שהוא עד גיל 40 לא ידע א' ב', יש בזה מחלוקת ראינו, עוד רבי נתן עם הבניין יהושע ושאר מפרשים, אבל ככה פשט הדברים שם. וכתוב רבי אליעזר בן אורקנוס, רבו של רבי עקיבא, שכתוב שעד גיל 28 לא ידע קריאת שמע וברכת המזון, ככה מובן בפרקי דרבי אליעזר. אז זאת אומרת שזה היה רחוק מאוד, ולפי הדורות ההם, יש כאלה אומרים, תראה, בעל בית בזמן הראשונים, הוא בטח ידע הכל. זה לא נכון. רואים בזמן התנאים שהיו כאלה שהיו, לא ידע קריאת שמע וברכת המזון. ומה הגיע? אליעזר בן הורקנוס כתוב בחז"ל, מובא מפורש בחז"ל, שהוא אמר אם יהיו כל השמיים גבילים וכל הימין דליות, דיו, וכל הקנים קולמוסים אינם יספיקו לכתוב תורתי, ואני לא קיבלתי מרבותיי אלא ככלב המלקק מן הים. זאת אומרת שהוא זכה למה שאנחנו לא יכולים בכלל להבין. בכלל לא יכולים להתחיל להבין אפס קצר. הוא התחיל בגיל 28. אז זה דבר נפלא. וכשנפטר לבית עולמו, רבי אליעזר הגדול,
כתוב שהרים שתי ידיו שהיו כשתי ספרי תורה, כך כתוב בחז"ל. זה רבי אליעזר הגדול. אנחנו יכולים להבין, ויצא בת קול כמה שנים לפני כן, ואמרה, חכמי ישראל, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? אז רואים שאפשר להיות מגדולי הדור באמת, כפשוטו, אם אדם לוקח את עצמו בידיים. וזה חשוב. פעם, הרב עובדיה זצ"ל היה אומר, שחייל מפורסם, חייל שלא רוצה להיות, שנפוליאון היה אומר לחיילים שלו, חייל שלא רוצה להיות מצביא, שילך מפה. אני רוצה אנשים ששואפים, וזה סוד הגדילה של האדם. אדם ששואף. יש לי חבר שפעם הוא היה שיקור בפורים, אז הוא אמר לרב חיים קמיל זצ"ל, הוא אמריקאי החבר שלי הזה, אמר לו, אני שישיבה, מה אתה, עוד לא הגעת לרב קיוויגר. אז הוא היה שיקור החבר שלי, אבל אחרי זה רב חיים אמר לו, אחרי כמה ימים, אתה יודע, אתה חיזקת אותי, אתה עוררת אותי, נכון? אני צריך לשאוף. נכון, אנחנו רחוקים, אבל צריך לשאוף. להסתכל איך גדולי ישראל בדורות הקודמים עבדו את השם בקדושה, בטהרה, בדבקות, בדבקות במטרה. ורואים שהרב זוהר צצל, הוא ממש הלך עם זה עד הסוף. היה אדם אמיתי והלך עם זה עד הסוף, וזה הסוד. אז אני רציתי היום, לא יודע מה נספיק, אולי אנחנו נשאר ב... נשאר בתחום הזה, רציתי להרחיב שלב נוסף, אבל בוא לבינתיים אנחנו נתמקד במה שדיברנו. צריך לדעת שאדם יכול לגדול. יש בדברי האבן עזרא. אבן עזרא אומר על הפסוק בפרשת נזיר. שם כתוב בפסוק, לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יטמע להם במותם, כי נזר אלוהיו על ראשו. אומר אבן עזרא, מה זה כי נזר אלוהיו על ראשו? אומר הרב, כי מילת נזר, הוא אומר ויש אומרים, כי מילת נזר, סליחה, מילת נזיר מגזרת נזר, והעד כי נזר אלוהיו על ראשו, ואיננו רחוק. בגדול אומר הרב, נזיר זה כמו נזר. כן. נזר זה כתר. והוא אומר, ואיננו רחוק. ודע, כי כל בני אדם, עבדי תאוות העולם, והמלך באמת, שיש לו נזר ועטרת מלכות בראשו, כל מי שהוא חופשי מן התאוות. זה דברים מתוקים, ישרים, של רבותינו הראשונים. אומר אבן עזרא, תדע לך, מי הוא המלך האמיתי? שאלו את הרב אורי זוהר זצ"ל, איך עזבת? האמת היא, זו שאלה של טיפש. מי שאל את זה הוא לא טיפש, אבל כולנו טיפשים לפעמים. כל אדם שלא שם לב לאמת הפשוטה, הוא בעצם טיפש באותה נקודה. איך הוא עזב את חיי העולם הזה? בשביל מה? בשביל מה? להיות עבד? הרי סיפר לי פעם בן דוד שלי, השם יחזור אותו בתשובה ואת כולנו בתשובה, אמר לי, תקשיב, אני חי בדירה, אני בחור, יש לי עבודה, יש לי כסף, השם מרחם, הוא חי מישהי גם. אבל אני מרגיש זבל. איך אמר לי? הוא לא חידש לי. כי אם אדם קצת מכיר את העולם, רק היא זבל, רקנות. כל אדם שעובר עבירה, תשאל אותו, נו מה, כמה רדפת שהשגת את העבירה הזאת? שנייה אחרי, נו מה, היה. רקנות. הרקנות היא לא רק מצד שלא... יש טבע אנושי, אפילו לא אנושי, אפילו לחיות, לבהמות. כשהם רואים אש הם מתרחקים, נכון? אתה לא צריך להסביר לפרה, כשהיא רואה אש או תהום, אל תקפצי. הרי היא לא יודעת כמה זה אחד ועוד אחד. אז למה היא יודעת לזה לא לקפוץ לאש?
כי הקדוש ברוך הוא טבע וחקק בכל יצור בעולם שיש לו רצון לחיות, רצון שיהיה לו טוב. הרצון הזה, יש למישהו ספק שהרצון הזה הוא נמצא או לא נמצא אצל האנשים שהם רחוקים מתורה ומצוות? ברור שהרצון הזה נמצא אצל כולם. ברור שכל אדם בעולם רוצה לחיות, רוצה שיהיה לו טוב. כל אדם. וכל אדם יודע שהעולם הזה יש לו סוף. כל אדם יודע. חז"ל מעידים לנו, רשעים מלאים חרטות. חז"ל מעידים לנו, אין ספק שדבריהם אמת. מה טמון פה? שחז"ל אמרו לנו, תדע לך, אנשים שהם רחוקים מתורה ומצוות, הם מלאים חרטות. למה? כי כל אדם יש לו את ה... גם אדם הכי שקרן, הוא יודע שמתי שהוא יגמור, הוא לא משקר את עצמו. הוא יודע שמתי שהוא יגמור. ואז מה? ואז מה? אתה תצטרך לתת דין וחשבון. אתה תצטרך... להתמודד עם מה שעשית. בשיטתו אין חשבון. לא. אז... אין ספק, כשחז"ל אמרו שרשעים מלאים חרטות, אני לא רוצה להאריך בזה, אני אגיד בקיצור. אם ככה, דיברנו על זה פעם, הספר הזה, כמה אותיות יש בו? אולי 5 מיליון, לא יודע, יש פה הרבה אותיות, כן? יש משוגע בעולם שיגיד שזה נברא מעצמו? ברור שלא. שנייה. מחילה, אני רוצה להגיד משהו. אם אתה מדבר עם אחד שאתה מאמין. לא, אז אני רוצה להגיד משהו. זה ברור. אתה אומר את זה משהו שכלי. לא, האמת היא פשוטה לכולם. אין בזה ספק. יש מושג של אדם שמרוב שהוא הרשיע, הוא אטם לעצמו את הלב. אבל צריך לדעת שזה לפני העבירה. כי השוחד יעוור את העיניים. אבל אחרי העבירה, וזה מה שחז"ל אומרים, רשעים מלאים חרטות. האמת היא ברורה לכל. כתוב בפסוק, הרמב"ם מביא בתחילת הלכות עבודת כוכבים. כי בכל הגויים, אני לא זוכר את הפסוק בירמיה. שואל הרמב"ם, הלכות עבודת כוכבים. כותב ככה. ושירמיהו הוא אומר, מי לא יראך מלך הגויים? כי לך יעתה, כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותם אין כמוך. כלומר, הכל יודעים שאתה הוא לבדך. זאת אומרת, הנביא אומר לנו, תדע לך. וזה האמת הפשוטה. אריסטו. אין בזה ספק. גדול מאוד, שהרמב"ם כותב עליו שהוא היה בדרגה אחת מתחת לנבואה, והוא לא האמין. יהיה משהו לא אמין. זה לא נכון. זה משהו לא אמין? כן. בוא תשמע. יש, זה לא נכון, ישמע כבודו, למה אני אומר? יש, אני לא רוצה להאריך בזה, אבל ננסה לגעת, כי זה חשוב. יש איזה רשע ארוך, שהוא אמר את תיאוריית האבולוציה. בסדר? יש... לא רוצה להזכיר את שמו במקום הקדוש הזה. מפורסם. ויש ספר שחיבר תלמיד שלו. הוא קרא לעצמו כלבו של... כן? אם אתם מכירים. והוא אמר, מורי ורבי אמר לי שכל מה שהוא אמר את התיאוריה הזאת, זה היה כדי להשתיק את המצפון שמורה לו שיש אלוקים. מי שיבחן, זאת אומרת, מה אנחנו אומרים? שזה שהוא עומד מאחורי יסוד הכפירה העולמית, הוא בעצמו אמר שהוא יודע במצפון ליבו את האמת, והוא מנסה לברוח מזה. טוב, אז בעזרת השם אני רוצה לחזור לנושא שאנחנו התחלנו בו, לספר איזה מעשה, שרואים את, אני חושב, את העוצמה של הדברים. כמה באמת אפשר כל אחד במצב שלו להתחזק, ובדרך איך עושים את זה,
אנחנו בלי נעריך פעם אחרת, שזה חשבתי היום יהיה נושא השיעור, אבל ברוך השם התגלגלנו לנושאים שהם לנקודות שהן באמת מהותיות. על כל פנים, יש גמרא במסכת בבא מציע. הגמרא הזאת לא כל כך מפורסמת, אני רוצה בעזרת השם לגרוס אותה. ידוע בעם ישראל, היום תשאל כל יהודי מי האנשים הכי גדולים שעמדו לעם ישראל בכל הדורות. תגידו לך משה רבנו, תגידו לך רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. אין לנו גדול מרבי שמעון בר יוחאי. נכון, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים להשוות בין אף אחד לאף אחד. זה תכלית השלמות האנושית. יש גמרא במציע שכתוב ש... רבי שמעון בר יוחאי היה לו בן, כידוע, רבי אלעזר, שהוא למד איתו במערה, והוא היה אדם קדוש מאוד וגדול מאוד, ועליו אין מה לדבר, ודאי שהוא, ככה גם הזוהר אומר, שהיה אדם גדול וקדוש. הגמרא מספרת, כנראה רבי אלעזר הוא נפטר צעיר, וכשהוא נפטר הוא השאיר ילד בעולם, הילד הזה קראו לו יוסי. יוסי הזה, כנראה בגלל שהוא גדל ככה במצב של יתמות והיה איזה דברים שהקדוש ברוך הוא סובב, אז כתוב שם בגמרא ככה: רבי, רבי יהודה הנשיא, איקלה, כוונה הגיע למקומו של רבי אלעזר ורבי שמעון. אמרו לו, יש לו בן לאותו צדיק, וכל זונה שנזכרת בשתיים סוחה אותו בשמונה. זה רבי, זה יוסי הזה. נורא והיום. זאת אומרת, זה לא... כבר אומרת מפורש. שזה היה מצב מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. הוא היה יפה תואר, ולא היה לו כנראה הדרכה. והוא פשט הדברים, שהוא נפל לדברים מאוד, לשוחות מאוד עמוקות. עץ הרע תפס אותו חזק מאוד. אומרת הגמרא, שזה דבר שאולי נעריך פעם אחרת, לא רוצה להעריך, שרבנו הקדוש, הוא ראה את זה, והוא לא הרפא, הוא לא אמר טוב, הלך, הלך מה נעשה. הוא עשה איזה שהן פעולות, וכתוב שם בסוף המעשה, אני רוצה לדלג, שהוא נהיה חכם גדול. היוסי הזה נהיה רבי יוסי. עד כדי כך, הגמרא אומרת שכשהוא היה לומד, אז רבנו הקדוש היה אומר, מה זה? רבי אלעזר קם לתחייה? הוא היה שומע את הקול שלו, היה נשמע לו בדיוק כמו רבי אלעזר. ואז הוא אמר, לא, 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 זה הבן שלו. אז הוא קרא עליו ברית צדיק, עץ חיים וכו'. הגמרא אומרת שכשנפטר רבי יוסי, וזה מזעזע, הביאו אותו למערה, למערה במירון, למערתא דאבו, מערה של רבי אלעזר. הגמרא אומרת שכשהגיעו למערה היה נחש שעומד בפתח המערה. אז אמרו לו הציבור, אחנה אחנה, כוונה נחש, תזוז, פתח פיך ויכנס בן אצל אביו. כן? יש פה רבי אלעזר אצל אביו, עכשיו רבי יוסי אצל אביו. אומרת הגמרא שהנחש לא זז. אומרת הגמרא, כסבורים הרם לומר שזה גדול מזה. יצתה בת קול ואמרה לו, מפני שזה גדול מזה, אלא זה היה בצער מהרע וזה לא היה בצער מהרע. רק נגיד את זה ונעצור. דבר נורא. חז"ל אומרים שרבי שמעון אמר, רבי שמעון בר יוחאי אמר, די לעולם, אמר לרבי אלעזר בנו, בי ובך, ראיתי בני העלייה והם מועטים, אם מהם אני ואתה מהם וכו, ואם שניים הם אני ואתה הם. זאת אומרת שמדובר פה באנשים שהם הגיעו לתכלית המעלה, צדיק יסוד עולם. וכתוב פה בגמרא שרבי יוסי זכה שבת קול אמרה
אל תחשבו שזה גדול מזה. אל תחשבו ככה, אוי ואבוי אם תחשבו ככה. גם כי אתם, לא, זה יוצא שאתם לא מאמינים לי. אני אמרתי בתורתי, לבורא של עולם, אומר, אני אמרתי בתורתי שתשובה מועילה, ואמש היה רחוק ומשוקץ ומתורה, והיום הוא אהוב וחביב ונחמד. אתה לא מאמין לי? אני אמרתי, אני מדבר ברצינות, זה לא סתם. תאמין לי. דבר שני, אתה פוגע בבעלי תשובה. אתה חושב זה על זה חזר בתשובה, אז לא, אז אי אפשר לקבל אותו, אז אי אפשר להתחתן איתו, אז הילדים שלו הם לא פיקס, הם לא גלט. אתה כופר בתורה. התורה אומרת שהוא צדיק אמיתי, והוא גם יותר טוב ממך, כי גדולים בעלי תשובה יותר מצדיקים. אוי ואבוי אם אתה חושב ככה. זה חשוב מאוד, שנדע בעזרת השם, זה אני רוצה לעצור פה, שנדע איך להאמין בדברי רבותינו ולקרב את בעלי התשובה ובעצמנו, לא להתייאש מעצמנו, לדעת שאנחנו יכולים לעלות במעלות התורה והיראה ולהיות צדיקים וחסידים, להיות מאלה שיביאו את הגאולה, להיות מאלה שיעירו את העולם, כמו שעשה הרב אורי זוהר, שהעיר את העולם בזוהר גדול של תשובה, של אהבה להשם, של מידת האמת, של אמונה זכה, של דבקות במטרה, היא רצון שנזכה גם אנחנו ללכת בדרכו הקדושה ולהיות בעלי תשובה, צדיקים וחסידים. בעזרת השם שיעור הבא לדבר איך זוכים לזה. יש בעלי תשובה שלא מצליחים. איך הרב זכה? בלי נדר שיעור הבא לדבר, חזקים וברוכים. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תאמינו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.